מספר האלקטרונים הנמסרים מתקבלים, אינו מעיד על כושר חיזור. מי כן מעיד על כושר חיזור? כושר חיזור, העדות שלו היחידה, אם התהליך יתבצע או לא. כושר חיזור נמדד, באם התהליך יתרחש כן או לא. כאילו התוצאה, האם התוצאה מספקת אותי, האם יתרחש תהליך או לא יתרחש תהליך? האם יש לו יכולת לקחת, לא משנה כמה, האם יש לו יכולת לקחת או אין לו יכולת לקחת? אני אתן עכשיו את תגובה. המידע הראשון, תגובה לחמצן. התגובה השנייה, שאמרנו שניתן לחדש כלי כסף. והמידע השלישי הוא מידע יחסית קצר, שאנחנו לא נעשה לו הרבה ניתוח. ניתן לרתך מתחת למים בעזרת תערובת המתית ואלומיניום. אז המידע השלישי אומר, ניתן לרתך מתחת למים בעזרת תערובת המתית ואלומיניום. והאמת שפעם אחת עשיתי זה בבית ספר, ומאז אני מעדיף לא לעשות את זה, כי התגובה היא כל כך אגרסיבית, שפשוט כמעט בלתי נשלטת. אם לוקחים חלודה עם אבקת אלומיניום, מקבלים תהליך בעירה שמתיך ברזל, פלדה. בגלל חמצון כאילו? יפה. בגלל חמצון חיזור? חמצון מהיר כאילו? חמצון מהיר שעובד בטמפרטורות גבוהות. זאת אומרת, לא זקוקים בעצם לתוספת חמצן, והחמצן בא מתוך האימתית. מה? לקחתי ברזל, זאת אומרת חלודה, והרבבתי אותה עם אבקת אלומיניום, הדלקתי אותה, ופשוט מאוד את הסיר שבו התהליך התרחש, היא פשוט התיחה את הסיר, התיחה גם את המשטח מגן, וזה נפל בסוף למין קערת מים גדולה, שהייתה בעצם הגנה לכל התהליך הזה, ומלכתחילה ידעתי, ידעתי שזה כזה דבר, עשיתי מתוך קערת מים גדולה. נכון. החמצן מתוך התהליך. אז אם אני לוקח את ההמתית, מה זה ההמתית? אנחנו הכרנו את התגובה היום, את החומר היום. חלודה. F-E 2 או 3. ומי זה אלומיניום? אל. אני לא רוצה לנסח בכלל תגובה, אני רק רוצה להסתכל אל היכולת. מי מחמצן ומי מחזר? אנחנו חושבים שה-AL מחזר יותר טוב מה-AGV. מכאן, מתוך התגובה, מתוך הנתון הזה. מי בעצם מוסר את האלקטרון, מי מקבל את האלקטרון? האלומיניום, אמרת שהוא חיזר איתו. נכון, אם יש תגובה, ואנחנו מדברים בעסקת חמצון חיזור, זאת אומרת האלומיניום מה עשה? הוא מסר אלקטרונים, זאת אומרת הוא מחזר. ומי פה מחמצן? הימתית. מה מדרגת חמצון שלו? בוא נראה, את האלומיניום אנחנו יודעים, מה דרגת חמצון שלו? הוא יסוד, מה הוא? אפס. והאימתית? מה דרגת? הוא פלוס 3, נכון? הברזל הוא פלוס 3. למה מינוס 2 אני לא שם פה, לא ניכנס, אבל הוא בדרגת חמצון מינימלית, הוא לא מסוגל לקחת אלקטרונים. כלומר, מתרחשת תגובה. כלומר, אני יכול לרשום מי יותר מחזר ממי? כן, מי יותר מחזר ממי? אלומיניום מחזר. מצוין. אלומיניום יותר מברזל. מה היה הראשון שכתבנו? כי הוא מסר לו אלקטרונים. הוא מחזר והוא המחמצן שלנו. אז השורה האלקטרונית זה... רק שנייה.
מי גילינו מקודם? שזהב יותר פחות, ש-F יותר גדול מ-A. מצוין. זה כל השורה. רגע, יפה מאוד. אבל איפה אתה מכניס את ה-AG? בואו תעזרו לי, אתם. ה-A יהיו הראשון, ואחריו מגיע ה-F, הברזל, ואחריו האלומינים, אבל... לא, אבל יש לנו את הכסף. אבל לא, זה כבר ה-AG, זה שאני שואלת. יפה מאוד. זה אני משאיר לכם... AG עם F-E. יופי, זה אני משאיר לכם בפרט שכבר אנחנו מכירים. מה, את ה-AG ו... איזה אפשרויות יש לנו למידע, מי מחזה יותר טוב? אנחנו יודעים... אפשרות אחת היא תגובה יחד עם גורם שלישי, אפשרות אחרת היא תגובה בינם לבין... זה זהב. שואלת שקד, מה בין כסף לזהב? מי מוסר טוב יותר אלקטרונים? איך את יודעת? כסף לזהב? מי מוסר טוב יותר אלקטרונים? כסף לזהב? מאיפה את יודעת? כי יש לי את בנדות הברזל. אה, מאיפה אני יודעת? לא, לפי הנתונים האלה אי אפשר לדעת, כי הברזל, יש לך חוויה חוויה בין כסף לזהב. יפה, אז מה המידע הרביעי שאתם יכולות אתם לספק לי? עוד פעם, זהב כאילו, אז אתה יודע, זהב לא משנה את הצבע. יפה, טוב מאוד. זה כן מדעי, לא, זה בדיוק מה שכיוונתי אליו. כיוונתי שאת המנתון הבא אתם תגידו לי. כן, אבל זה נתון לא מוכח. למה? עסקי. למה? יש לי גורם... כי אתה לא, אתה יכול... זה לא משהו שביגדת. אני יכולה להגיד, אוקיי, בבית אמורה של הטבעת זהב שלי לא משנה את הצבע, והטבעת כסף זה, אבל זה לא מתונה מעבדה, וזה לא... למה? הרי שכתבנו מקודם הברזל מחליט, והכסף והזהב לא מחליט, לא רטנת על זה. אמרת, זה בסדר. אם פתאום את אומרת לי כן, אבל עכשיו אתה לא יכול, כי אני צריכה להגיד את זה. לא, עוד פעם, כי כאן אתה נתת לי נתונים על תרכובות. ואת... זה היה בכסף, לא נתת לי. אבל אני רוצה שעכשיו תסיק את זה לבד. זאת אומרת, יש לנו אפשרות או לתחור בין שני חומרים, או למה? או לתגובות שאנחנו מכירים עם גורם שלישי, במקרה הזה, חמצן. יפה. אז בעצם המידע הרביעי שלנו, המידע הרביעי שלנו, שכסף משחיר, וזהב, לא. נחושת לא נכנס לעניין דרך אגב? רגע, לא רציתי. נכון שאפשר להכניס גם את הנחושת, אני בשלב זה לא רוצה להכניס את הנחושת. אבל השאלה פה, מי יותר גדול, הברזל או הכסף? תכף אנחנו נראה. כי הזהב, אני ברור לי שהוא יותר חינם. לא, אבל כסף את יודעת, כי יש לך כאן את ה-A, נכון, אבל מה זה השאלה? אני צריכה לסדר שאת השורה על פה. כן. אז איפה את מכניסה? את הברזל ואת הכסף. לא מינו ברור שהוא הכי גבוה וזהב הכי נמוך. ואז איפה את מכניסה פה את הכסף? נכון. בשביל זה אני צריך לתת עוד מידע, אבל קודם כל בוא נתקדם. בוא נתקדם בשלבים. אז מה המידע הרביעי שלנו? כסף משחיר וזהב לא. מי מחזר טוב יותר? כסף. כסף מחזר טוב יותר. כלומר, אני מתוך זה מגיע שכסף מחזר טוב יותר. מה המידע הנוסף שאני צריך לדעת? האם, מה התגובה של כסף עם... יפה. עם ברזל. נכון. מה ההבדל בין כסף לבין ברזל? זה 50, סליחה. מידע 50 שלנו יהיה בעצם... סליחה. לא, בסדר. שני משחירים. ברזל בשורה 7. שני משחירים, גם כסף משחיר, כלומר הוא מתחמצן, וגם חלודה. גם ברזל מחליד. מי מחליד יותר בקלות? כסף. באמת? אבל זה לא מבוסס, זה ממש מבוסס. נכון, אני לא יודעת. כסף, מה שנקרא, משתתך. אבל יש לי שאלה. שזה בעצם מה שקראנו היום מחליד. אופס. זה התכוונתי. מה שאנחנו רואים שהוא משתתך, כלומר הוא מתחמצן, באיטיות לעומת ברזל. האם המידע הזה הוא מידע שיכול לספק לי מי יותר ממי? יופי. למה הוא לא מספיק מבוסס? כי אתה
למה? אני מדבר על מהירות ואני לא מדבר על מה? יכול להיות הרבה גורמים. אני לא מדבר על מה? על התחום של השחור. על התחום, מי מוסר למי? זאת אומרת, זה מידע חמישי שהוא לא רלוונטי, כי הוא נותן לי פה מהירות והוא לא נותן לי מה? כושר יחסי. זה שאתה אומר שמישהו יותר ממישהו, זה לא משהו יותר, שיותר גם בעל יכולת. אז הוא יותר מהיר, אבל זה לא משהו יותר בעל יכולת. כמו למשל תלמיד בכיתה, שהוא מהיר בהצבעה, אבל זה אומר שבזה שהוא מהיר בהצבעה הוא גם יותר חכם, הוא יודע גם את התשובות הנכונות, לא מעיד. אז זאת העדות שאינה מספיקה. אני לא אכנס לתגובות כי אני רוצה לסיים בזמן, אני רק אומר בהכרעה שמבחינה שלנו, הייתי נותן לכם ניסוי, ובניסוי הייתי מגלה שיש אפשרות לגלות מי הוא יותר חזק ממי. אבל את זה אני לא אעשה, כי אנחנו קצרים בזמן, אני רק אעיד את הדבר הבא, שהכושר, המידה השישי, הוא ש-FE מחזר טוב יותר מכסף. זה מכיוון שאין לי זמן, אחרת הייתי נותן לכם מידע נוסף. זה לא קשור. כאילו זה שנמצא בשורה 11 וברזל ב-8. עכשיו, אחרי שראינו את הדברים האלו, הייתי רוצה שבדקות שנשארו לנו, אנחנו נעשה שני דברים. אחד, שירה? אחד, שאנחנו נצפה בסרטון. שתיים, נתתי לכם פה דף של תרגילים, שבעצם מבוסס על השיעור שלנו, והוא הולך טיפין-טיפין, אם נותן כל פעם מידע נוסף, שמאפשר לכם להכריע מי מחזר ומי מחמצן. בסדר? כל המושג של איזון תהליכים, שאותם למדנו, יכול להיכנס בתוך המושגים של איזון תגובות, של סטוכיומטריה, ששם זה מקצוע שלא עסקנו בו בשיעור הספציפי, אבל אפשר להשלים אותו משיעורים אחרים. בסדר? אני רוצה ללכת אל הסרטון, ומשם אנחנו נוכל להרכיב את השורה הליטוכימית של הסרטון. המשימה בסרטון, הרמקולים עובדים, אני מקווה. כן. טוב, תן, חלקו בבקשה את התרגילים. יש מעבר אלקטרונים מהחומר המחזר, המוסר אלקטרונים לחומר המחמצן, המקבל אלקטרונים. נעשות תחילה בתגובות חמצון חיזור פשוטות, בהן משתתפות מתכות. בהדמיה הפשוטה שלפנינו, רואים מעבר אלקטרונים ממתכת הבץ, שהיא המחזרת, ליוני הנחושת, שהם המחמצנים. אוקיי. מה שאני מבקש, שבמהלך הסרטון, אתם תרשמו לכל זוג מתכות את היחסיות ביכולת של חמצון חיזור. אני אעצור מדי פעם כדי לאפשר לנו לרשום את היחסיות. כאילו סימן גדול וקטן. כן, גדול וקטן. אני מתחיל מתחילת הסרטון. אני אעלה אותו לאתר אחרי השיעור הזה. האם אי פעם ראיתם מדוע תכשיטים העשויים מכסף משחירים? ואילו תכשיטים עשויים מזהב נותרים יפים ומבריקים. לרשום, שם. זה היה בכסף. כושר חיזור. חיזור מי נותן. האם אי פעם תהיתם מדוע תכשיטים העשויים מכסף משחירים? ואילו תכשיטים עשויים מזהב נותרים יפים. אוקיי. איו ואיג'י, נכון. כיצד אפשר להחזיר את הברק לתכשיטי כסף שהשחירו? ומה המשותף בין תופעות אלה לאכילת פירות, עישון או שריפה? בכל התופעות שהוזכרו ובעוד רבות אחרות מתרחשת תגובת חמצון חיזור.
בתגובת חמצון חיזור יש מעבר אלקטרונים מהחומר המחזר, המוסר אלקטרונים לחומר המחמצן, המקבל אלקטרונים. נעשות תחילה בתגובות חמצון חיזור פשוטות, בהן משתתפות מתכות. בהדמיה הפשוטה שלפנינו רואים מעבר אלקטרונים ממתכת אבץ, שהיא המחזרת, ליוני הנחושת, שהם המחמצנים. זטן זה אבץ, נכון. נחזור אותה לתכשיט הכסף שלנו, בו התהליך מורכב מעט יותר. תכשיט הכסף שלנו היא שחיר, בגלל שהתרחשה תגובה בין אטומי הכסף הנמצאים על שטח הפנים שלו לחומרים שבסביבתו, כמו חמצן וגופרית. המתכת התכסתה בתרכובת חדשה, במקרה זה התחמוצת AG2O שצבעה שחור. תופעה זו, בדומה להיווצרות חלודה על כלים מברזל, נקראת קורוזיה, היא מזיקה לחפצים ועשויה לגרום להתפוררותם. כדי להבריק תכשיט כסף שישחיר, נכניס אותו לצלוחית מצופה בנייר אלומיניום ופתוחה. תחמוצת, נכון, תחמוצת כסף ואלומיניום. נכון. AG2O, יפה. מים מותחים עם כפית סודה לשתייה. התפקיד של הסודה לשתייה זה פשוט רק להעביר את המטען בצורה סבירה בתוך המים כדי לגרום להולכה. אבל אין מעבר לזה יותר חמצון חיזור. גם כאן מתרחשת תגובת חמצון חיזור בין נייר האלומיניום לתחמוצת הכסף. יוני הכסף בתחמוצת מושכים אלקטרונים מהאלומיניום והופכים לאטומים נייטרליים. כאילו, האלומיניום בסוף יהפוך לשחור, חטא לכזה לכאורה? יאבד את האלקטרונים שלו. ולכן, הברק המתכתי חוזר. תגובות חמצון חיזור מאזן, כך שמספר האלקטרונים הנלקחים על ידי המחמצן יהיה שווה למספר האלקטרונים הנמסרים על ידי המחזר, בניסוח התגובה בין אלומיניום. אוקיי, אז מה שלא השלמנו מקודם באחד התהליכים, בעת קוצר הזמן, זה הנושא של איזון. הרעיון באיזון, מספר אלקטרונים שנמסרים זהים למספר אלקטרונים שמתקבלים. בדיוק אותו דבר. וכדי שהמערכת תהיה מאוזנת, לפעמים צריך להכפיל את מספר הכמויות או לחלק, בהתאם לנוחות שלו. שנמסרים, מתקבלים. ליוני כסף לדוגמה, יוני הכסף מוכפלים פי שלושה, כי כל אטום אלומיניום מסר שלושה אלקטרונים, וכל יון כסף קיבל אלקטרון אחד בלבד. אבל מה זה? פשוט התגובה בין... הכסף לא היה במצב נוזלי, מה זה האקווה? כשהוא... שמה, שבתוך המים, שהוא עטוף במים, נכון, שהוא עטוף במים, שאני אקח את... לוקח את ה... האקווה זה לא הכנן של תמיסות, כי... זה תמיסה. התמיסה... בגלל שהוספנו שם את הסודה לשתייה, אז אמרנו, עזרנו למוליכות של היונים. הסודה לשתייה הייתה מעורבת בזה שהכסף הפוך להיות קצת מסיס. הייתה לנו מעורבות. כלומר, שכאילו יש אטומי כסף שמסתובבים במערכת. בדיוק, בדיוק. זאת אומרת, הסודה לשתייה עזרה לתהליך התרחש כדי להפוך אותו ליון. אז בכל אופן, השכבה החיצונית אמורה להינתק כדי שזה יחזור אחורה. בדיוק, נכון. אין כאילו מצב ש... השכבה החיצונית חוזרת להיות מאוזנת. נכון, זה צריך להיות איזשהו מוליכות אלקטרונים, נכון. בלי זה, אחרת זה לא יעבוד. אלומיניום, ליוני הכסף, אפשר להסיק שהנטייה של האלומיניום למסור אלקטרונים גבוהה מזו של הכסף, ועל כן האלומיניום מחזר טוב יותר מהכסף. מניסויים דומים בין מתכות ליוני מתכות, אפשר לדרג מתכות על פי נטייתן לחזר, וכך לקבל את השורה האלקטרוכימית. זו השורה האלקטרוכימית שחלקה מובא בפניכם. מה משותף לרוב השורה האלקטרוכימית? שהם יסודות שנמצאים איפה? בכל האזור שנקרא גוש D, כל מתכות המעבר. ומכיוון שהם מתכות מעבר, אנחנו מייחסים להם את הדברים האלה. דרך אגב, זה כתוב אצלכם בדף שחילקתי, אבל בסדר.
פיבי זה אופרת. ועיניים? ניקל. אוקיי. מי צריך להחליט יותר טוב, אלומיניום או ברזל? אלומיניום. הוא מחליט יותר טוב. ומי באמת מחליט אצלנו בבית? אז איך זה יכול להיות? אולי זה סקסוגת. או בשונה מהחלודה שהיא שכבה מתפוררת, האלומיניום יוצר שכבת בידוד. והשכבת בידוד הזאת היא מונעת מחמצן נוסף להגיב. וזה החלק המשמעותי. יש אלומיניום שלנו, איך שאנחנו מקחים אלומיניום, הוא אלומיניום חמצני. אנחנו לא רואים מה זה אלומיניום. האלומיניום שלנו מצטפה בשכבה חמצנית, ולכן הוא לא מחליד כמו ברזל. כי מה ההבדל? ברזל מתפורר, בעוד שאלומיניום חמצני אינו מתפורר. וזאת עובדה מאוד חשובה. וכמו שאמרה מקודם שירה, לפעמים העובדות שאנחנו מסתכלים עליהן לא מספיק טובות. מדוע? כי זה שהאלומיניום לא מחליד, זה לא בגלל שהוא לא מחליד, זה בגלל שאנחנו לא רואים אותו. השכבה היא מה? דקה מאוד. ולכן אתם תרשומנו בבקשה הערה, שהאלומיניום חמצני יוצר שכבה מבודדת, המונעת התחמצנות של פנים המתכת. בעוד שבברזל... נכון, בדיוק, גם אותו דבר כסף. ובעוד שבברזל, מה קורה? השכבה החיצונית מתפוררת, וכתוצאה מכך מה קורה? הברזל שנמצא בפנים, גם הוא חשוף לעוד חמצן שיגיב בסופו של דבר. רגע, אתה אומר בעצם יש לך חיזור, אבל יוצר שכבה על אלומיניום.